נקדיש את השיעור לרפואת רבי שלום מאיר בן עליזה, לרפואת מרת דבורה שיינדל בת יתקה, ולהבדיל לעילוי נשמת מרדכי בן שאול זכרו לברכה. פרשת השבוע שנקרא השבת, פרשת חוקת, עמוסה במגוון של נושאים. יש לנו גם את פטירתה של מרים בי' בניסן, גם את פטירתו של אהרון בראש חודש אב, גם זה נמצא כאן בפרשה, אבל הפרשה פותחת בראשיתה בנושא של פרה אדומה, לכן היא גם נקראת בשם חוקת, על שם זאת חוקת התורה. למי ששם לב, החוק היחידי בתורה שמופיע בו חוקת התורה זה פרה אדומה. וכבר המפרשים מעירים למה נקראת הפרשה הזאת זאת חוקת התורה ולא זאת חוקת הפרה או זאת חוקת הטהרה. זאת חוקת התורה, זה לא חוק של התורה, גם שטנז זה חוק של התורה והתורה לא מציינת את זה. גם חזיר זה נקרא בשם חוק, גם טהרת המצורע נקראת בשם חוק וגם שעיר המשתלח נקרא בשם חוק. דווקא כאן התורה כותבת זאת חוקת התורה, והשאלה מה מונח כאן? שאלה נוספת, הנושא של פרה אדומה נאמרה כבר לעם ישראל, לא רק פה בפרשה שלנו. עם ישראל שמע אודות פרה אדומה כבר במקום שנקרא מרה. מרה זה המקום שעם ישראל חנה בו ימים ספורים לאחר שעם ישראל עבר את ים סוף. עם ישראל עובר את ים סוף, הולכים 3 ימים במדבר ולא מוצאים מים, ומיד לאחר מכן מגיעים למקום שנקרא מרה, והיה מים מרים, לא יכלו לשתות, והוראו השם עץ וישלך אל המים, וימתקו המים. שם שם לו חוק ומשפט ושם ניסהו. כותב רש"י במקום בשם חז"ל, 4 מצוות ניתנו להם במקום שנקרא מרה. כתוב שם שם לו חוק ומשפט ושם ניסהו, שבת, דינים, כיבוד אב ואם, פרה אדומה. אלה 4 המצוות. במקום נוסף כותב רש"י שגם 7 מצוות בני נוח נאמרו להם במקום שנקרא מרה. שכל שאלה, כל אחד קורא את הדברים האלה ברש"י, שואל את עצמו שאלה, והשאלה מתבקשת. למה המצוות האלה ניתנו במרה? מה יש להם במרה? יכלו לתת אותם דברים. הקדוש ברוך הוא רצה לתת הקדמה למתן תורה. מתן תורה, יש לנו 3 סוגים של מצוות בתורה, כמו שהבן החכם שואל בליל הסדר, מה העדות, החוקים והמשפטים אשר ציווה השם אלוקינו אתכם? מה העדות? יש מצוות שנקראים בשם עדויות, ישנן מצוות שנקראות בשם משפטים, וישנן מצוות שנקראות בשם חוקים. שואל הבן החכם, מה העדות, החוקים והמשפטים? למה אנחנו קוראים עדויות? מצוות שאנחנו מעידים. אנחנו שומרים שבת, למה? אנחנו מעידים כי 6 ימים עשה השם את השמיים ואת הארץ, וביום השביעי שבת וינפש. אנחנו יושבים בסוכה, למה? להורות, כי בסוכות הושבתי את בני ישראל והוציא אותם מארץ מצרים. אנחנו אוכלים מצות בפסח, להורות שמה? שהקדוש ברוך הוא פסח על בתי בני ישראל במצרים, ונוקפו את מצרים, ואת בתינו הציל. אז המצוות האלה נקראות בשם עדויות. זה המצוות, עדויות. יש מצוות שנקראות בשם משפטים. משפטים פירוש דבר שהשכל האנושי מבין אותם גם בלי שהם כתובים בתורה. לא תרצח, לא תגנוב, אלה מצוות שהשכל האנושי מבין אותם. גם המערכות האלה שהתורה נתנה אותם במרה, היו 2 מצוות ששייכות למערכת המשפט. זה כיבוד אב ואם ודינים. כיבוד אב ואם כל אחד מבין, כמו שכותב החינוך במצוות כיבוד אב ואם, שזה נושא של הכרת הטוב. אבא שלך גידל אותך, והביא אותך עד הלום, וטיפל בך, ושם אותך בבית ספר, אז אתה צריך לדאוג לו. עכשיו בתשובת המשקל, הוא טיפל בך, עכשיו אתה נותן לו בחזרה, זה הכרת הטוב על מה שהוא טיפל בך. ויש בזה סוג של הכרת הטוב, זה שכל אנושי מבין אותו. לא רק זה, אפילו אומות העולם שלא מצווים, זה לא נכנס ב7 מצוות בני נוח, אומות העולם, לפחות הערבים שבהם, מאוד מקפידים על מצוות כיבוד אב. אתה רואה כמה הם באים לכבד את... אין בתי אבות אצל המקומות של הערבים. אין בתי אבות, ויש כמה מקומות שיש בתי אבות, בשפרעם או במקומות כאלה, כל מי שנמצא שם זה יהודים. יהודים שהמדינה משכנת אותם שם. הערבים מחזיקים את האבא בבית, לא זורקים אותו בבית אבות, כי בכל בית יש או אח או אחות או רופא, כל בית שם, בכל הכפר יש תמי אנשי רפואה. הם מלאים בכל בתי החולים. אז לכן הם מחזיקים אותו בבית, צריכים, אז מוסיפים עוד יחידה
ליד זה, ושם עושים בית חולים קטן. הם מאוד מקפידים על זה. הגמרא במסכת קידושין, שהגמרא שולחת אותנו לראות את כיבוד אב ואם, למי שולחים אותנו? לא לרבי טרפון, שולחים אותנו לדמה בנתינה. דמה בנתינה היה שר במלכות רומא, היה סוחר אבנים טובות ומרגליות, אבל הוא היה שר במלכות רומא, כתוב בירושלמי. אז לכן לשם שולחים אותנו, להראות כמה הגויים מכבדים הורים. זה מצווה שהשכל האנושי מבין אותו. דינים, גם כן השכל האנושי מבין. אתה לא יכול לקיים עולם בלי דינים. אלמלא מוראה של מלכות, אומר חז"ל, איש את רעהו חיים בלעו. חייבים לקיים מערכת משפט, במערכת המשפט אתה חייב לדון. זו דרישה שהקדוש ברוך הוא רוצה שידונו. ולכן כידוע לכולם מה שכותב הרמב"ן בפרשת לקיחת דינה, בפרשת וישלח, לקיחת דינה, כשלקחו את דינה, אז שמעון ולוי, שני האחים, הרגו את כל תושבי שכם. שואל הרמב"ן, באיזה זכות הם הרגו את תושבי שכם? אומר הרמב"ן, הסיבה היא כיוון ששכם בן חמור חטף את דינה, והדין הוא שבן נוח שעובר עבירה חייב מיתה, והם לא דנו אותו. הם לא דנו אותו, לא עשו לו שום דבר. למה? כי הוא היה הבן של חמור, וחמור היה ראש המקום של שכם, ושכם בן חמור, אף אחד לא רצה להתחיל איתו. הוא מה שנקרא, הוא שייך לשמאלנים, אז אף אחד לא רצה לגעת בו. אז זה אמרו שכרגע בודקים את זה כמה שנים, עד שימרחו את זה. אם זה ימני, זה באותו יום כבר מעמידים לדין, זה הולך צ'יק צ'ק. אז לכן הוא אומר, לא, אמר הקדוש ברוך הוא, מגיע להם העונש הזה. למה? הם גנבו את דינה, הם חייבים לשלם מחיר על זה. אז זה החלק הזה של המשפט. יש עוד חלק שנקרא בשם חוקים. חוקים הקדוש ברוך הוא בחר לתת לנו דווקא מצוות פרה אדומה. כפי שאמרנו מקודם, יש רשימה שהגמרא מביאה במסכת יומא בדף ס"ז. אותו דבר יש לנו גם במדרש בפרשת השבוע, בתנחומא, ברבא. כולם מדברים על כל המצוות שנקראות בשם חוקים. למה דווקא בחרו את פרה אדומה? דווקא היא. השאלה היא הרבה יותר קשה. למה? במצוות שנתנו לנו במראה, רובם ניתנות לקיום מחר בבוקר. מה זאת אומרת? שבת. הקדוש ברוך הוא נתן לנו מצוות שבת. כשהקדוש ברוך הוא נתן לנו מצוות שבת, היא רלוונטית לזאת השנה. אתה מקיים. עם ישראל עבר את ים סוף, מתי זה היה? ביום רביעי בשבוע. זה החשבון, נכון? יום חמישי יצאו ממצרים, ביום רביעי היה קריאת ים סוף, הלכו 3 ימים במדבר. אז אם הלכו גם בשבת או לא הלכו בשבת, 3-4 ימים, אז יום ראשון שני שאחרי זה הם היו במראה ושם ניתנו להם המצוות האלה. אז שבת רלוונטית, בעוד 5 ימים יהיה לך שבת. כיבוד אב ואם רלוונטי למחר בבוקר. דינים, אם שני אנשים רבים לגבי השלל שלקחו בקריאת ים סוף, אז משה רבנו דן אותם. אז זה מצוות שאתה מקיים על המקום. מצוות פרה אדומה לא שייכת לקיים אותה, אי אפשר לקיים אותה. למה אפשר לקיים אותה? ראשית צריך פרה אדומה, ושנית צריך לעזות מול פתח אוהל מועד. אין לך אוהל מועד, אז אין לך איפה לעזות. אם אין לך איפה לעזות, אז כל הנושא הזה לא רלוונטי. אז מה יש לצוות? אתה רוצה לתת דוגמה לחוק שאתה יכול לקיים אותו מחר בבוקר, תן מצוות שעטנז. מצוות שעטנז רלוונטית מיד. אתה מקיים אותה, בבקשה, לא ללכת עם בגד שיש לו צמר ופשתים יחדיו. אתה יכול לקיים את זה על המקום. אז למה בחרו דווקא את המצווה הזאת של פרה אדומה, למרות שהיא לכאורה מצווה שאתה לא יכול לקיים אותה במיידי? דבר אחד מצאנו, שהמצווה הזאת שייכת ביותר לנושא של תורה. לכן קוראים לה לא זאת חוקת הפרה ולא זאת חוקת הטהרה, אלא זאת חוקת התורה. יש כאן מאפיינים שהם מהווים את הבסיס ואת היסוד לקבלת התורה. ולכן הקדוש ברוך הוא בחר לתת את זה במראה. בשביל מה? כדי שאנחנו נקבל את ההכנה שלנו לקראת קבלת התורה. והשאלה מה הקשר שיש בין זה לבין קבלת התורה. נקודה נוספת, כתוב בגמרא במסכת ברכות, אומרת הגמרא, אמר ריש לקיש, מניין שאין דברי תורה מתקיימים אלא במי שממית את עצמו עליה. ואיפה אתה יודע שדברי תורה לא מתקיימים אלא מי שממית את עצמו עליה? שנאמר זאת התורה, אדם כי ימות באוהל. אתה רוצה לדעת איפה התורה מתקיימת? אדם שממית את עצמו. כרגע שהוא לומד, הכל מת. כדור כולם, החופץ חיים תמיד הביא על זה משל יפה. הוא אמר משל לבן אדם אחד שהחליט ללמוד שעה אחרי התפילה. והוא למד, אשתו מחכה לו שיבוא לעסק, הוא לא הגיע, מלא קונים היו שם. אז היא באה לקרוא לו. אמרה לו בוא, יש מלא קונים. הוא אומר, עכשיו אני לומד. אמרו לו, מה אתה לומד? יש קונים עכשיו. הוא אומר, מה היית עושה אם היו מודיעים לך שעכשיו אני מת? בתפילה קיבלתי דום לב. מה היית אומרת לקונים? בעלי נפטר, אני לא יכולה עכשיו לעשות כלום, נכון? אז הוא אומר, תראי לעצמך
שב9 בעלך נפטר וב10 אומרים לך הוא קם לתחייה. מה היית עושה? היית שמחה. אז הוא אומר בין 9 ל10 אני מת. זה הכל. יש אנשים שהם אוכלים הכל מת, ויש אנשים שהם לומדים הכל מת, כל אחד בתכונות שלו. אז הוא אומר, אין אדם לא קונה קניין תורה, אומרים חז"ל, אלא מי? אין דברי תורה מתקיימים, אלא במי שממית את עצמו. למדנו עוד. נקודה אחת שקשורה בין התורה לבין פרה אדומה. עוד נקודה מעניינת מאוד. אם אתם זוכרים, בפרשת נשוא יש לנו את קורבנות הנשיאים. קורבנות הנשיאים, 12 ימים הביאו הנשיאים קורבנות. כל אחד הביא ביומו. ביום הראשון הביא נחשון בן עמינדב. ביום השני הביא נתנאל בן צוער נשיא יששכר. אומרת התורה בפרשת נשוא. ביום השני הקריב נתנאל בן צוער נשיא יששכר. הקריב את קורבנו, קערת כסף אחת, 30 ומאה משקלה וכו'. מי ששם לב, יש כאן שתי שינויים בין הקורבן של היום השני לקורבן של היום השלישי. מה ביום השלישי? קודם מופיע שם השבט, לאחר מכן שם האיש. ביום השלישי נשיא לבני זבולון, אליאב בן חלון. ביום הרביעי נשיא לבני ראובן, אליצור בן שליור. קודם מופיע שם השבט, ולאחר מכן שם האיש. כאן מה כתוב? ביום השני הקריב נתנאל בן צוער נשיא יששכר. קודם כל שם האיש ולאחר מכן שם השבט. זה דבר נוסף. עוד דבר אחד, מופיע פה פעמיים הקריב. איפה? ביום השני הקריב נתנאל בן צוער, הקריב את קורבנו קערת כסף אחת. בימים הבאים מה כתוב? קורבנו קערת כסף אחת. לא כתוב הקריב את קורבנו. פה מופיע הקריב את קורבנו. שואלים חז"ל, מה זה? מה השינויים האלה? רש"י מעתיק את דברי חז"ל ונקרא את רש"י בפנים. מה תלמוד לומר? הקריב בשבטו של יששכר. למה זה מופיע פעמיים? מה שלא נאמר בכל השבטים, לפי שבא ראובן וערער ואמר, דיי שקדמני יהודה. הראשון שהקריב היה נחשון בן עמינדב, אני בכור. ראובן אני בכור, מגיע לי שאני אקריב. למה אתם העברתם את יהודה קודם? מה תגיד? יהודה היה מלך, יהודה קפץ למים, בסדר גמור, אבל גמרנו, גמר לקפוץ, נכון? נתתם לו, אז אני הבא בתור. למה אני לא מגיע לי עכשיו שאני אקריב? אמר לו משה, מפי הקבורה נאמר לי שיקריב כדרך המסעות. קדוש ברוך הוא אמר לי שהקרבה תהיה לפי סדר המסעות. איך? המסע הראשון היה יהודה, איתו ביחד יששכר וזבולון. הבא בתור אחריו ראובן, ואחריו שמעון, ואחריו גד, יש סדר, כסדר המסעות. לכך אמר רק הקריב את קורבנו, והוא חסר יוד. כתוב הקרב, אז זה קוף ריש בית. אז מה זה נקרא? זה לא הקריב, אלא כאילו הקרב. יש כאן ציווי. הקדוש ברוך הוא אומר, הוא יקריב שני. הקרב לשון ציווי. שמפי הקבורה נצטווה, הקריבו, מהו הקריב? הכוונה שתי פעמים. שבשביל שתי דברים זכה נתנאל בן צוער להקריב שני לשבטים. אחת, שהיו יודעים בתורה. הם היו הידנים של תורה. כמו שנחשון בן עמינדב הוא מלך, נתנאל בן צוער היה מלך של תורה. אז יש לנו מלך של תורה, שנאמר, כתוב על בני יששכר, יודע בינה לעתים, כמו שמופיע. ודבר נוסף, אומר כאן רש"י, לפי שהם נתנו עצה לנשיאים להתנדב. מי שנתן את העצה להביא את הקורבנות של הנשיאים, היה נתנאל בן צוער. וביסודו של רבי משה הדרשן מצאתי, אמר רבי פנחס בן יאיר, נתנאל בן צוער השיאן עצה זו. מי שנתן את העצה היה נתנאל בן צוער. עד כאן הדברים שמופיעים בדברי רש"י הקדוש בפרשת נשוא. במדרש פרשת נשוא מופיע אותה שאלה, ושם יש תשובה נוספת שרש"י לא מביא אותה. רש"י לא מביא את כל התשובות, אבל שם רש"י לא מביא את התשובה. אני רוצה להביא לכם את התשובה של המדרש. שואל המדרש, למה פעמיים הקריב? ולמה כתוב הקריב חסר יוד, קוף ריש בית? כותב המדרש, אומר המדרש, לפי שביום השני נעשתה פרה אדומה. ביום השני, ברגע שנחנך המשכן, אומרת הגמרא במסכת גיטין דף סמך, אומרת הגמרא, 8 פרשיות נאמרו לעם ישראל באותו יום. לעם ישראל נאמרו 8 פרשיות באותו יום. בין הפרשיות שנאמרו להם באלף בניסן זה פרשת פרה אדומה. מתי עשו את הפרה האדומה הראשונה? עשו אותה בבית בניסן. מי הקריב באותו יום את קורבנות הנשיאים? נתנאל בן צוער. מה הוא? הוא עמוד התורה. מצאנו כאן שיש לנו קשר בין תורה לבין פרה אדומה.
כי ביום שעשו את הפרה האדומה, המקריב שלו נתנאל בן צוהר. ולמה כתוב הקרב ולא הקריב? אומר המדרש, בגלל 4 דברים שצריך בפרה אדומה. אדומה, תמימה, אשר לא עליה העול. הוא מביא שיש 4 דברים שהתורה רצתה שיהיה בפרה אדומה, ולכן כתוב שמה, הקריב ב4 אותיות. מה? אדומה, תמימה, בלא מום ובלא נשיאת עול. אלה 4 דברים, לכן כתוב. דבר ראשון, אתה רואה שיש לנו כאן חיבור בין פרה אדומה לבין התורה. אז לא סתם כתוב, זאת חוקת התורה. השאלה שכולם שואלים, למה זה ניתן במראה? היה אפשר לתת את אותו קבלת התורה במקום שנקרא אילימה. אילימה היה 12 עינות מים ו70 תמרים, מקום הרבה יותר פסטורלי, הרבה יותר נחמד בשביל לתת תורה. למה צריך לתת את זה שם במראה? מה התשובה? התשובה, הקדוש ברוך הוא רצה שנבין, כמו שאומר הנביא, כי לא מחשבותיי מחשבותיכם ולא דרככם דרכי. השכל שלנו אומר שאם אתה רוצה לשתות משהו מתוק, אתה שם קפה, נכון? אתה לוקח קפה, הקפה הוא מר. מה אתה עושה? לוקח כפית סוכר, שם בתוכו. אם אתה לא רוצה סוכר, אתה שם ממתיק מלאכותי. יש אנשים שאוהבים קפה מר, יש אנשים כאלה, בסדר גמור. אבל אם הם רוצים לשתות תה, אז הם שמים כן סוכר. יש אנשים שאוהבים את המהירות של הקפה, אבל יש אנשים שמים סוכר. לא בזה, שמים בזה, לא משנה במה. אצלך ממתיק זה או סוכר או ממתיק מלאכותי, סטיביה או משהו. יפה מאוד. עד כאן הדברים. הקדוש ברוך הוא הביא אותנו למראה, והמים היו מרים. למה הוא הביא אותנו למראה? למה המים היו מרים? מה רצה הקדוש ברוך הוא? הכל שיחות שדיברנו בעבר. אני רוצה לקחת רק נקודה אחת, שגם עליה דיברנו, אבל יש לנו כאן תוספת. ברגע שמגיעים, ועם ישראל צועק רוצים מים, הולכים 3 ימים במדבר בלי מים, משפחות שלמות בלי מים, רוצים מים. משה רבינו פונה לקדוש ברוך הוא, ויורהו השם עץ וישלך אל המים וימתקו המים. איזה עץ? אומרים חז"ל במדרש, אחד אמר זית, אחד אמר ערבה, אחד אמר הרדוף. 3, לכולי עלמא, אומר המדרש, מר היה. לכולי עלמא, אף אחד לא אומר ששמו ענבים, סוכר ענבים, לא אף אחד לא אומר, מה? כולם לכולי עלמא מר היה. למאן דאמר אחד רעל היה. הרדוף זה רעל. ערבה גדלה על המים, הרדוף גדל על המים, הרדופי הנחל, וגם יש לנו זית, זית לא כך גדל על הנחל, אבל היה שם זית. אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, קח זרוק אל המים וימתקו המים. שם שם לו חוק ומשפט לשם ניסהו. למה? אתה שואל את עצמך, מה ההיגיון? פרה אדומה, מטמאה טהורים ומטהרת טמאים. מה ההיגיון? אומר אין היגיון, מי אמר שצריך להיות היגיון? מה ההיגיון שערבה ממתיקה מים מרים? מה ההיגיון שאתה לוקח מה? מספר. אתה לוקח דבר שהוא מר ואתה ממתיק. אתה לוקח הרדוף שהוא רעל ואתה ממתיק. מה ההיגיון? אין היגיון. מי אמר שצריך להיות היגיון? אין היגיון. מה? מי שאמר לשמן וידלוק, יאמר לחומץ וידלוק. זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה. כדי שאנחנו נוכל לקבל את חוקי התורה ולראות שאנחנו לא מבינים מה הקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם. כי מבחינתנו סוכר ממתיק ומלח עושה את זה מלוח, ודבר מר עושה אותו מר. מבחינת הקדוש ברוך הוא אתה שם דבר מר, הוא נהיה מתוק. מה זה? כי לא מחשבותיי מחשבותיכם ולא דרככם דרכי. אני מנהיג את העולם, וזו הדרך שלי להנהיג את העולם. עד כאן הדברים שכותבים רבותינו בביאור העניין הזה. למדנו שהקדוש ברוך הוא לפני מתן תורה רצה הקדוש ברוך הוא שמה? הקדוש ברוך הוא רצה שאנחנו נקבל את התורה כחוק. אז מה הוא עשה? הביא אותנו למראה, ובמראה 12, במראה לא היה מים לשתות, ולכן הקדוש ברוך הוא נתן לנו והראה לנו שנבין שלקבל את התורה כחוק. אתה רואה שאתה לא מבין, תקבל את התורה כמו שהיא. כמו שאמר רבי חנינא בן דוסא לבת שלו, מי שאמר לשמן וידלק, יאמר לחומץ וידלק. זה לא תלוי בשמן או חומץ. והקדוש ברוך הוא רוצה שדבר ידלק, הוא דולק. שהוא לא רוצה שדבר ידלק, הוא לא דולק. לכן הוא הביא אותנו לשם כדי לחנך אותנו את המצווה שנקראת חוק. אנחנו רוצים לעמוד על 3-4 מדרשים וניכנס בעזרת השם לבאר את הדברים. חז"ל הקדושים אומרים ששלמה המלך שידע את כל טעמי המצוות, כך הוא אמר, בדקתי את כל טעמי המצוות, אני יודע את כולם, דבר אחד אני לא מצליח להבין. אמרתי איך כמה והיא רחוקה ממני. איזה מצווה הוא לא הצליח להבין? פרה אדומה. הוא מבין את כל טעמי המצוות, פרה אדומה הוא לא מבין.
שאלה אחת פשוטה, למה רק הוא ניסה? למה אבא שלו, דוד המלך, לא ניסה לדעת טעמם של מצוות? למה ישי, אבי דוד, לא ניסה לדעת? למה שמואל הנביא לא ניסה לדעת טעמי מצוות? למה דווקא שלמה נכנס לטעמי המצוות? אני יודע את טעמי המצוות, אמרתי איך כמה והיא רחוקה ממני. הוא ניסה להבין ולא הצליח. שאלה נוספת, מופיע בחז"ל, שבא כותי אחד, בא גוי אחד, לפני רבי יוחנן בן זכאי, ואמר לו, תגיד, מה זה הסיפור הזה של פרה אדומה? לוקחים פרה, שורפים אותה, לוקחים את האפר, שמים במים, ומתיזים 2-3 טיפות על בן אדם, ואומרים לו נהיית טהור. מה זה הדבר הזה? כך שאל כותי אחד את רבי יוחנן בן זכאי. טוב, אמר לו רבי יוחנן בן זכאי, תגיד חביבי, נכנסה בך פעם רוח שטות? פעם נכנס בך רוח שטות שיגעון? אמר לו לא, הוא אומר למה אתה חושב ככה? מה פתאום? אני לא נכנס בשיגעון. יפה מאוד. אמר לו ראית אדם שנכנסה בו רוח תזזית? פגשת בן אדם פעם שנכנס בו איזה רוח? אמר לו הן. ומה עושים כדי להוציא ממנו את הרוח? אמר לו מביאים עיקרין ומעשתין תחתיו ומרביצים עליה מים והיא בורחת. עושים איזה סקס, הולכים, מבשלים על זה מים והרוח הזאת יוצאת החוצה. אמר לו ישמור אוזניך מה שאתה מוציא מפיך. כך הרוח הזאת, רוח טומאת המת, מה אנחנו עושים? דכתיב, וגם את הנביאים ואת רוח הטומאה האוויר מן הארץ, מזים עליו מי נידה והוא בורח. זורקים עליו מי נידה והוא איננו. יפה מאוד. אמר לו אותו כמו שאתה רואה שיש רוח תזזית, עושים עיקרין ומבקשים מים, ועל ידי זה, מה? על ידי זה מסלקים את הרוח, אותו דבר גם אנחנו עושים. זה מה שאנחנו עושים בפרה אדומה. אמרו לה התלמידים שלו, כבוד הרב, זה רעיון יפה מאוד, זה מכרת לגוי. תגיד לנו אבל מה האמת? לגוי אמרת את זה, מה האמת? מה אמר להם? אמר להם האמת, חוקה חקקתי, גזירה גזרתי, ואין לך רשות לערער אחריה. זהו, זאת האמת. חוקה חקקתי, גזירה גזרתי, ואין לך רשות לערער אחריה. וכאן באה השאלה, פשוטה מאוד. חוקה חקקתי, גזירה גזרתי, למה צריך להכביד במילים? חוקה חקקתי, בזה נגמר העניין. למה צריך גם גזירה גזרתי? אלה מילים מיותרות. אתה אומר חוקה חקקתי, זה חוק. ודאי שחוק זה גזירה. זה גזירת מלך, למה צריך להגיד גם גזירה גזרתי? שאלה נוספת, אומר המדרש, אף אחד לא ידע טעמה של פרה. חוץ ממי? חוץ ממשה רבנו. אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, לך אני מגלה טעם פרה, אבל לאחר חוקה. לאחרים זה חוק. יש לנו פרשת שבוע, רש"י מביא, רבי משה הדרשן. מה אומר רבי משה הדרשן? שמה? אומר רבי משה הדרשן, תבוא פרה אדומה ותקנח צועת בנה. נכון, זה מה שהוא אומר. לקחת פרה אדומה, יבוא פרה אדומה ותקנח צועת בנה. זה בא לכפר על חטא העגל. למה אדומה? דרשה שלמה שרש"י מביא בסוף הפרשה של פרה אדומה, רש"י מביא את כל זה. למה אדומה? כיוון שהעגל היה מזהב והצבע שלו אדום. למה יצרת ואזוב? אז הוא מסביר, הגביע את עצמו, ישפיל את עצמו. רש"י מביא את כל הדרשה הנפלאה של רבי משה הדרשן. דברים נפלאים. רבותיי, זאת הסיבה? ודאי שלא. זאת הסיבה, אחרי חטא העגל זאת נהייתה הסיבה. אחרי חטא העגל בא רבי משה הדרשן ואומר סיבה. פרה אדומה ניתנה לפני חטא העגל. פרה אדומה ניתנה במראה. לא היה עגל, יצאנו ממצרים, מצווה ראשונה, הולכים לקבל את התורה, הקדוש ברוך הוא הולך להפסיק את עונש המוות, לא יהיה יותר מוות. אין יותר מוות. הוא בילה המוות לנצח, ומחה השם אלוקים דממה מעל כל פנים. אני אמרתי, אומר את הפסוק בתהילים, אני אמרתי אלוקים אתם ובני עליון כולכם. אין יותר, אתם נהיים אלוקים, תחיו לנצח ובני עליון כולכם. עם ישראל עשה את העגל, אומר הנביא, אכן כאדם תמותו, עכשיו תמותו. אבל במקור, הקדוש ברוך הוא רצה שנחיה לעולם. אם ככה, אין פרה אדומה מטהרת מתים. אז זה לא קשור לטהרת המת, וזה גם לא קשור לחטא העגל. אז זה סוד שרק משה רבנו ידע אותו. אמר הקדוש ברוך הוא למשה, לך אני מגלה טעמה של פרה, לאחרים חוקה. ולכן, אומר המדרש רב בפרשה י"ט, אמר רבי יוסי בר חנינא, רמז שכל הפרות בטלות ושלך קיימת לעולם. זאת אומרת, הפרה האדומה הראשונה שנעשתה על ידי אלעזר הכהן, כשלצידו עמד משה רבנו וכיוון את כל הכוונות הראויות, כי האדם היחידי שידע את הכוונות של פרה אדומה זה משה רבנו בלבד. לך אני מגלה טעם פרה, לא לאהרון הכהן ולא לאלעזר הכהן ולא ליהושע בן נון. אתה בלבד יודע טעמה של פרה, לאחרים חוקה.
הוא היה בבחינת חוק, לאף אחד לא יודע. אמר הקדוש ברוך הוא למשה, אתה תכוון את הכוונות הראויות בשעת עשיית הפרה, ייקחו את האפר של הפרה הזאת ויערבו אותו בכל 8 פרות הנוספות שהיה בעזרת השם עד שיבוא משיח תתקנו במהרה בימינו, הוא יעשה את הפרה העשירית, בכל אחת מהם יערבבו מאפר הפרה הראשונה שעשה משה רבינו. כך מופיע בשפתי חכמים בתחילת הפרשה, כך הוא אומר, אותו דבר מופיע גם במהרזו במדרש. עד כאן הדברים. אם ככה, משה רבינו ידע טעמה של פרה, לאחרים חוקה. אחרים לא יודעים את הטעם של פרה אדומה. טוב, אלה הדברים שאנחנו בעזרת השם רוצים ללמוד, וניכנס. רבותינו אומרים שלעתיד לבוא לא יהיה יותר מוות. אומר המדרש, הוא בילה המוות לנצח, אומר המדרש בקהלת רבה, מחצתי ואני ארפא, רבי חנינא בשם רבי שמעון בן לוי, רבי יהושע דסכנין בשם רבי יוחנן. כתוב בפסוק מחצתי ואני ארפא, הכיתי, אין כתיב כאן, אלא מחצתי, מחיצה שעשיתי בין עליונים לתחתונים, שהעליונים קיימים והתחתונים מתים בעולם הזה. אבל לעתיד לבוא אין מיתה כל עיקר, שנאמר ובילה מוות לנצח. הקדוש ברוך הוא עשה הבדל בין העליונים לבין התחתונים. למעלה הכל חיים, אין שם מתים, הכל שם חיים. הנשמה היא נשארת שם, היא חיה כל הזמן, זה לא דבר, הגוף מת. הנשמה ממשיכה לחיות למעלה, אז זה ממשיכה לחיות, זה חיי נצח. כאן בעולם הזה מתים. אמר הקדוש ברוך הוא מחצתי, יש כאן מחיצה. המחיצה בין עליונים לתחתונים. בעליונים חיים, בתחתונים מתים. לעתיד לבוא אני מסיר את המחיצה. מחצתי, שמתי מחיצה ואני ארפא, אני אסיר אותה. מה יהיה? למעלה יחיו לנצח, למטה יחיו לנצח. מחצתי ואני ארפא, שנאמר ובילה מוות לנצח. אז אין יותר תועלת בפרה אדומה. יוצא שהקדוש ברוך הוא כשהוא אמר לו שלעם ישראל יגיע למצב ואני אמרתי אלוקים אתם מובילים לנו כולכם, היינו צריכים לחיות לנצח. אם היינו חיים לנצח, אז למעלה לא היה צורך יותר באפר פרה אדומה. אחרי חטא העגל קיבל, הפרה אדומה קיבלה פירוש אחר לגמרי. מה? לוקחים את הפרה האדומה, פרה אדומה נאמרה עוד במראה. מראה לא היה שום קשר לחטא העגל. היה מדובר, מראה נאמרה בחווה או בחווה בניסן, נאמרה פרשת פרה במראה. אתה מדבר את העגל עשו ב-17 בתמוז, רק אז התחדש פרה אדומה שקשורה לנושא של חטא העגל, כי ירד מוות לעולם. אנחנו בעזרת השם רוצים לעמוד על עוד שאלה אחת. כאן בפרשת פרה אדומה מצווה הקדוש ברוך הוא את משה רבינו שאת הפרה האדומה הראשונה יעשה אלעזר הכהן. ונתתם אותה אל אלעזר הכהן, הוא עושה אותה. אומר רש"י מצוותה בסגן. המצווה של העשייה של פרה אדומה עושים אותה בסגן. מה עושים בפרה האדומה השנייה? האם גם כן מצוותה בסגן הכהן הגדול, או שכאן עושה את זה כהן גדול, או שמה עושה את זה כהן אדיוט? התורה כותבת כאן ונתתם אותה. האם זה הוראת שעה שאלעזר עושה את זה, או תמיד מצוותה בסגן? מביא הרמב"ן במקום שמחלוקת בספרי, זה גם מופיע גם בגמרא במסכת יומא. בא כתוב ללמד על הפרה שתהיה עשויה בסגן, תדע שכן, שהרי אהרון קיים ואלעזר שורף את הפרה. ונתתם אותה אל אלעזר הכהן, זו נעשית באלעזר, אומר הספרי, ושאר כל הפרות בכהן גדול. דברי רבי מאיר. רבי יוסי ורבי יהודה ורבי שמעון ורבי אלעזר בן יעקב אומרים, זאת נעשית באלעזר, ושאר כל הפרות בין בכהן גדול בין בכהן אדיוט. מחלוקת בדברי רבותינו, האם רק כהן גדול או גם כהן אדיוט? שואל הרמב"ן, לא הבנתי, לא מבין. המצווה הזאת לעומק סודה, פרה אדומה ראשונה עם הסוד שלה, ראויה הייתה להינתן לגדול שלה בכהונה. מי היה ראוי לעשות אותה? אהרון הכהן, ולא נתנה לאהרון. למה לא אהרון? ואולי הוא לגדולתו, כי הוא קדוש השם וחציתו, המכפר במקדש, לא רצה ליתן לו עבודת חוץ. אומר הרמב"ן, אולי יש סיבה אחרת. מה הסיבה? כתוב שאת הפרה אדומה איפה עושים אותה? מחוץ למחנה. אולי הקדוש ברוך הוא לא רצה שהוא יצא החוצה, מחוץ למחנה. כך הקדוש ברוך הוא רצה, זה עבודת חוץ, הוא לא רצה שהוא יעשה. או, אומר הרמב"ן, או באופציה, או להכתיר אלעזר ולחנכו בחיי אביו במצווה אחת מן המצוות שכהונה גדולה. או בגלל מה? או בגלל שהוא רצה להכשיר את אלעזר לעבודה, לכן הוא נתן לזה. או היה לעונש העגל כדברי רבי משה הדרשן. או בגלל עונש העגל, כיוון שאומר רבי משה הדרשן
שזה בא לכפר על חטא העגל. טוב, באים רבותינו ושואלים שאלה, מה באמת הסוד הטמון כאן? למה באמת הפרה האדומה הראשונה לא נעשתה על ידי אהרון הכהן? יש כאן איזה סוד מאחורה. בספר באר יוסף לרבי יוסף סלנט הוא מנסה להבין את הסוד שמונח כאן בנושא פרה אדומה. הייתי רוצה לעמוד על עוד הערה אחת בעזרת השם בסייעתא דשמיא. למרות שהתורה קוראת לפרה אדומה, היא קוראת לה מי חטאת או מי נידה חטאתי, אנחנו קוראים אפר פרה. זה השם שאנחנו קוראים לה. ראיתי בספר שנקרא בשם דברי השירה, ששואל שאלה, למה זה נקרא בשם אפר? למה השם שלו אפר? השם שלו צריך להיות מי כמו מי סוטה. שמה, אתה לוקח מים ביחד עם אפר, נכון? הוא נקרא מי סוטה. אתה לוקח אותו ושם בתוך את הפרשייה של פרה אדומה, מוחק אל המים האלה, נקרא מי סוטה. למה זה מי סוטה? ואתה לוקח אפר מקרקע המשכן, אתה מערבב אותו בפנים. הוא עם כל זה, מה הוא נקרא? הוא נקרא על שם המים, זה השם שלו. למה כאן הוא לא נקרא על שם המים? התורה קוראת לו מי נידה, התורה קוראת לו מי חטאת, ואיך אנחנו קוראים לו? אפר, פרה אדומה, זה השם שלו. למה הוא נקרא בשם אפר פרה? מה הסוד הטמון פה? כך שואל הספר דברי השירה. הייתי רוצה להסביר את הדברים בסייעתא דשמיא ובזה החילונו. שהקדוש ברוך הוא נתן תורה לעם ישראל. אמרנו יש עדויות, יש משפטים ויש חוקים. הקדוש ברוך הוא יתברך שמו לעד לא רוצה שנקיים את המצוות בגלל שאנחנו מבינים אותם. הוא לא רוצה שנקיים מצוות כי אנחנו מבינים אותם. אני אומר לך את הסיבה, ואני אומר לך את הסיבה, אתה עושה אותה הרבה יותר ברצון. למה? כי אמרו לך, תעשה אותה ככה. הקדוש ברוך הוא לא רוצה את זה. הקדוש ברוך הוא רוצה שנקיים את המצוות כעבדים. עבד, חוקה חקקתי, גזירה גזרתי. כך אמר. אומר הנביא, זכרו תורת משה עבדי, אשר ציוויתי אותו בחורב, על כל ישראל, חוקים משפטים. מה כתוב? זכרו תורת משה עבדי. משה רבינו קיים את המצוות, בתור מה? בתור עבד. עבד, הבעל הבית אומר לו לעשות תה, הוא לא מסביר לו למה תה. הוא אומר לו למה תה? תעשה תה. הוא לא אומר לו אני צמא, אני רוצה לשים את התה, כי אני רוצה לבדוק מה החום של המים, ואני רוצה לדעת מה החומציות של הלימון. תעשה תה, וזה הכל, הוא לא מסביר לו. ככה צריכים לקיים את המצוות. כי הקדוש ברוך הוא ציווה כך לעשות אותה. למה? כי הקדוש ברוך הוא רוצה שנקיים אותה במצוות עבד. גם מצוות שיש סיבות. שבת למה? כי 6 ימים עשה השם את השמיים ואת הארץ. סוכה למה? כי בסוכות הושבתי את בני ישראל בהוציא אותם ממצרים. עדויות, אתה מעיד. אומר לנו דוד המלך, נאמר את זה בקבלת שבת, שמרו עדותיו, ומה המשך? וחוק נתן לנו. יש עדויות, תמיד, אבל אתה לא מקיים אותם בגלל עדויות. בגלל מה? כי הקדוש ברוך הוא אמר. זה הכל. הקדוש ברוך הוא אמר. אומרת הגמרא, בכורות דף ה', יש כמה גמרות כאלה. בכורות דף ה', אומרת הגמרא, למה יש מצוות פטר חמור? למה יש פטר חמור? למה לא פטר גמד, פטר סוס? קח שיח. ותעשה אותו, תפתור אותו. הרבה יותר חמוד מחמור. למה דווקא חמור? למה פטר חמור? מה התשובה של הגמרא? גזירת הכתוב. הנה מי אומרת הגמרא, כיוון שהחמורים סחבו אותנו ממצרים, כל אחד להוציא ממצרים, 90 חמורים לובים. אני לא מבין, אם יש סיבה, אז למה אתה אומר גזירת הכתוב? מה התשובה? כי זה גזירת הכתוב. אם אתה רוצה סיבה, אני אגיד לך גם סיבה, אבל אל תקיים את זה בגלל הסיבה. כשאתה הולך ואתה פודה את החמור בשדה, תגיד, חמור, תודה רבה לך, עזרת לנו. הקדוש ברוך הוא אמר לבדות אותם. ולמה אמר לערוף אותם? בגלל שצריך לערוף אותם, כי פרעה, אותיות העורף, תיכנס בכל אתה רוצה להיכנס להסברים? כי הוא אמר, אם לא תפדה וערפתו. למה צריכים לשלם לפרעה, שהיה טיפל באנשי עורף, הוא היה בעורף, כל הדברים שכתוב בקבלה. הכל תסביר, הכל בסדר גמור. אבל אתה מקיים את המצווה, למה? כי הקדוש ברוך הוא ציווה לעשות את זה. זה מה שיש לנו כאן. למדנו מכאן יסוד נפלא. ברגע שאתה אומר לבן אדם, סיבה, הוא יגיד, הסיבה הזאת לא רלוונטית. רוצה לראות? 2 מקומות שהקדוש ברוך הוא כתב סיבה. 2 מקומות. איפה? גמרא סנהדרין כ"א. אומרת הגמרא. הקדוש ברוך הוא אמר למלך, לא ירבה לו נשים. למה? פן יסיר את לבבו. ככה אומרת התורה. נכון?
לא ירבה לו נשים ולא יאסור לבבו. אמר שלמה, יש סיבה, מה? נשים יסירו את לבבו. אני הרבה ולא אסור. אני אהיה חסין, אני לא אהיה. מה כתוב בפסוק? ויהי לעת זקנת שלמה, נשיו יטו את לבבו. כשהקדוש ברוך הוא כותב סיבה, אחד אומר, אני מוגן. אני מוגן. אותי נשים לא מפילות. יפה מאוד, בבקשה, הנה יש לך. אומרת התורה, ולא ירבה לו סוסים. למה? כדי שלא ירד מצרימה, כדי להביא סוס. מה קרה בסוף? אומרת הגמרא, בסוף שלמה אמר, אני הרבה ולא אסור. בסוף הוא ירד למצרים להביא סוסים. פירוש דבר שמה? שהקדוש ברוך הוא כותב סיבה. אחד אומר, הסיבה לא רלוונטית. לכן, יש אנשים, התורה הייתה כותבת, שלא תבערו אש בכל מושבותיכם, כי צריך להוציא את זה מאבנים, וזו עבודה קשה. אחד היה אומר, שמע, פעם היו עושים מאבנים, היום אתה עושה ככה והכל בסדר. אין סיבה. לא תבערו אש בכל מושבותיכם ביום השבת. זהו, יש הוראה, וזה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה. ולכן הקדוש ברוך הוא רוצה שנקיים את כל המצוות כחוקים. כל המצוות. אז למה הוא נתן טעמים? שואל רבי ירוחם ממיר, בדעת תורה, אז למה הוא נתן טעמים? שיכתוב הכל חוקים. סוכות ככה, שבת ככה, פסח ככה. נו, אשרי העם שככה, זהו. זה הסיבה. אל תגיד סיבות בכלל. למה? יאמרו הגויים, אל תכתוב סיבות. תכתוב רק ככה, וזהו, נגמר הסיפור. למה אתה כותב סיבות? אומר רבי ירוחם ממיר, תשובה יפה. אין לך פדגוג יותר גדול מהקדוש ברוך הוא, נכון? מחנך. איך הוא מחנך? נותן רבי ירוחם ממיר עצות למחנכים. מורים, בבקשה, שימו. כשאתם מדברים עם תלמידים, תלמדו אותם טעמים של דברים מסוימים. למה עושים ככה? ככה. למה עושים ככה? בגלל זה. למה עושים ככה? בגלל זה. אבל אל תסביר בכל דבר סיבה. כי אם אתה תביא בכל דבר סיבה, זה לא יעבוד יותר. למה? אתה נותן לו כפית, אם זה מכניס אותה, תגיד בפנים. כפית בפנים. זה לא יעבוד המנוע. בשלושה דברים תסביר לו, בשלושה דברים אל תסביר לו. ואז הרגע המורה מה? תגיד, תחשוב לבד. תפעיל את המנוע, תפעיל אותו קצת. למדת את העיקרון, נתתי לך את הבסיס. בשלושה דברים לימדתי אותך. בבקשה, בוא, תנסה להחשיב את הראש. למה כתוב גם אש וגם בור וגם שן וגם רגל? בוא תחשוב. למה הקדוש ברוך הוא כתב? למה? כי שן זה כאן, והרגל זה כאן, וזה הולך וזה לא הולך. בור הוא לא זז, אתה בא אל הבור, תפעיל המנוע, אבא לי, בוא. נתת לך כללים, יש לך בקשה, תפעיל. למה בזה תשלומי 4? בזה תשלומי 5? בוא, תפעיל את המנוע. ניתן לך את הכללים. למה כאן? בוא, תלמד דברים, איך הקדוש ברוך הוא מנהיג. אחרי זה שאתה נותן את הכללים הנוספים, אל תסביר. אל תסביר. כי אם אתה כל דבר תסביר, אומר רבי ירוחם, זה לא יעבוד. המנוע לא עובד. לכן צריך להסביר לו כמה דברים, ואחר כך נצלות להפעיל. אומר, לא תסביר לו כלום, הוא לא ילמד כלום. למה? אין לו מה שמושך אותו. צריך למשוך אותו לתורה. איך למשוך אותו? אתה נותן לו כמה רעיונות יפים, מוריד לו את הסוגיה, למה? מוריד לו סוגיה לסבר עכשווי. אתה לא אומר לו שור שנגח ונמתע הוא ברא מצידה. בחיים שלו לא ראה שור, הוא לא ראה הוא ברא בצידה. אבל תן לו דוגמה. אוטובוס, נגח אוטובוס שני. נכון? תן לו את הדוגמה עם אוטובוסים. זה נכנס לזה, או מישהו מה? נכנס למטה להוציא מזוודה מלמטה, והנהג סגר עליו את הדלת. נכנס שאלה. הוא לקח אותו 2 תחנות. אחרי 2 תחנות פתחו עוד פעם כדי להוציא, ואז הוא יצא. צריך לשלם לו על 2 תחנות, כי הוא נסע 2 תחנות. צריך לשלם לו או לא? תכניס שאלות אקטואליות, תכניס, תיתן לו טעם. איפה זה כתוב? בוא נלמד את זה בגמרא. אתה מכניס את זה לגמרא. הוא פתאום קולט שהגמרא זה לא עתיקת יומים. אתה לומד אותו פה, זה סוגיה שאתה מוריד אותה למחר בבוקר. זה נפקא מינה למחר בבוקר, זה השאלות. יפה מאוד, כל שאלה שאתה שואל, שאלה, ראיתי אחד שאל שאלה, דרב, לא יודע אם זה נכון או לא. במקום להגיד מוריד הטל, הוא אמר מוריד הטיל. היה הזקה, והוא התבלבל. יצא ידי חובה או לא יצא ידי חובה? נו, ברוך השם, שאלה יפה, צריך לעבוד עליה. נו, כן שאלה, לא שאלה. אבל שאלו את השאלה הזאת. אתה מכניס את האנשים, מה באמת? הוא אומר, בוא ננסה לחשוב. יצא ידי חובה או לא יצא ידי חובה? צריך לחזור או לא? הוא לא אמר מוריד הגשם, אבל הוא גם לא אמר מוריד הטל. מוריד הוא אמר, רק הוא התבלבל במקום טל, שם טיל. מה אתה עושה אז? פירוש הדבר, אתה מכניס אותו לדברים מעניינים, אתה נכנס אותו לסוגיה, אתה מכניס אותו, הסוגיה מעניינת. כל דבר שאתה מכניס אותו, זה דבר מעניין, הילד נכנס, מפעיל את המוח.
אם לא תיתן לו שום סיבה, תגיד לו כל דבר ככה, הוא לא יבוא ללמוד. אז צריכים לשלב. כמה דברים כן וכמה דברים לא. אומר רבי ירוחם ממיר. לכן נתן הקדוש ברוך הוא כמה מצוות עם פירושים, ונתן כמה מצוות בלי פירושים, כדי לדעת, שתבין, שהתורה בנויה בצורה הזאת. כמה דברים אני מגלה לך, כמה דברים אני לא מגלה לך. בא הספר מסילות בלבבה, הוא אומר גם בחינוך הילדים שלך בבית. הילדים שלך בבית. הילד שלך אומר, אבא אני רוצה לרדת. לא! למה לא? כי אני אמרתי. יפה מאוד. אבא אני רוצה במבה. לא! למה? כי אני בא לבית. כמה פעמים אתה יכול להגיד לו את זה? כמה פעמים? אתה אומר לו 5 פעמים ככה, הוא מתחיל להגיד לך. ככה יעשה לאיש, אשר המלך חפץ ביקרו. אלא מה? אבל אם אתה תשתמש ותסביר לילד 5 פעמים, תסביר לו למה. אני לא מרשה לך לרדת כי, אני לא מרשה לך ללכת כי, לא מרשה לך לאכול כי, אתה מסביר לו. אז אם הילד שומע הסברים, פעם אחת שאתה אומר לו, אני אומר לך לא ואני לא יכול להסביר לך למה. לא תבין, אז הוא יקבל את זה. למה? כי ב4 פעמים הסברת לו. אז אם 4 פעמים הסברת לו, אז הוא יבין עכשיו שאם אתה לא מסביר לו, יש הסבר, הוא לא אומר לך אותו. נכון? ב7 ברכות, לאיפה אתה הולך? אין לי חובת דיווח. מכירים? עוד לא התחתן, הפך אותה לנציגת מס הכנסה. מה? אין לי חובת דיווח. למה ככה? אני הולך לפה, אני הולך לפה. תגיד מה? אם אתה תגיד 5 שנים, תגיד כל דבר מה אתה עושה, שפעם אחת לא תרצה להגיד, תגיד, אני מנוע מלהגיד איפה אני הולך. יש סיבה, אחר כך אני אגיד לה. אז תלך בשמחה, הכל בסדר גמור. אבל אם אתה אומר, לא מגלה טעמי פרה, זהו, לא מגלה. לאחרים חוקה, רק אני יודע איפה אני הולך, לאחרים חוקה. אתה מפוצץ את חיי הנישואים שלך. מהמצוות של התורה, אתה לומד גם ללמוד אורחות חיים ודרך מוסר, בחיים הפרטיים שלך, בבית, עם הילדים שלך, עם האישה שלך, זה מה שכתוב כאן. רבותיי, בא הספר ברמוישה מאושרוב, ואומר דבר נפלא, חזקיה לא התחתן. לא התחתן. מגיע אליו הנביא ישעיהו בן אמוץ, מה אומר לו? צו לביתך כי מת אתה ולא תחיה. אז זהו, אתה מת. תכין צבא. יפה מאוד. מה? לא למה? מה זה לא התחתנת? לא התחתנתי. חזוי לי ברוח הקודש, דלא נפקי מני בני דלא מעלי. ראיתי ברוח הקודש שיצאו לי בנים לא טובים. מה אומר לו הנביא? בעדי כבשי לרחמנה. מה אתה נכנס לחשבונות שמיים? אמר לך תתחתן, תתחתן. מה שיצא ממך, זה הקדוש ברוך הוא רוצה. מה שהוא רוצה יעשה. שואלה ברמוישה מאושרוב, מצאנו שאברהם אבינו ביקש מהקדוש ברוך הוא, אם עתידים להיוולד לי בנים לא טובים, יש לי בקשה, אל תיתן לי ילדים. ואנוכי הולך ערירי. ריבונו של עולם, יש לי בקשה, הוא עומד, אם חס וחלילה, אתה רואה שעתידים לצאת לי בנים לא טובים, לא רוצה ילדים. רוצה למות בלי ילדים. דוד המלך ביקש אותו בקשה. אם אתה רואה שיצאו לילדים טובים, לא רוצה ילדים. שואל ברמוישה מאושרוב, מה זה משנה? אברהם אבינו לא קיבל עונש על זה. דוד המלך לא קיבל עונש. חזקיה אמר, אני לא מתחתן, כי יצאו לילדים לא טובים, נענש הולך למות. אומר, אתה יודע למה? הם התפללו, והוא עשה מעשה. התפללו, ריבונו של עולם, אנחנו התחתנו. יש לנו בקשה. אם חזקיה היה מתפלל, אומר ריבונו של עולם, לא רוצה שיהיו לילדים לא טובים, זה משהו אחר לגמרי. הוא נקט בדרך, אומר, אני לא מתחתן. למה? ראיתי שיצאו, מה זה עסק שלך? אתה מצווה? תעשה מה שאומרים לך. אל תעשה חשבון. יצאו לי בנים לא טובים. מה זה נוגע אחד לך? אתה מחויב לציין, תתחתן. מה זה נוגע מה יצאו ממך? אלה הדברים שאומרים רבותינו. רבותיי, אני רוצה לעמוד לנקודה נפלאה, שמקורה בספר שנקרא בשם באר יוסף לרבי יוסף סלנט. בוא נלמד דבר נפלא. לבני אדם במהלך שנות חייהם ישנם שאלות בהנהגת הבורא. ישנם שאלות. ואדם שואל שאלות. מה השאלות? אפילו משה רבינו שאל. צדיק ורע לו, רשע וטוב לו. הרי מבקש משה רביני, הודיעני נא את דרכיך. מה אומר לה הקדוש ברוך הוא? אתה לא תוכל לדעת את דרכיי. לא תוכל. למה? ההנהגה שלי, כדי להבין אותך, אתה צריך לעבור היסטוריה. מבריאת העולם, זה הכל גלגל אחד. לא יכול להראות לך. וראית את אחוריי ופניי לא יראו. תוכל לראות אחורנית. אחר כך תוכל להבין. לפנים לא תוכל להבין. זה יפה מאוד. הקדוש ברוך הוא אמר לו, והכנותי את אשר אחון, והכנתם את אשר אחן. אלה הדברים.
רבותיי, החפץ חיים מביא על זה משל למה? אחד בא לבית הכנסת, ורואה שהוא נותן 200 אנשים, הוא נותן לאחד שם עלייה, ואחד פה עלייה, ואחד שם עלייה. הוא ניגש לגבם, תגיד לי, למה אתה עושה כזה בלגן? כל שורה, 5, כל אלה מקבלים עלייה שבת אחת. שבת הבאה, הספסל הזה. שבת הבאה, תחלק איזה ספסלים, פה, משם אתה, שם אחד. מה זה הבלגן הזה? תסדר אותם. כהן לוי, וה5 האלה מקבלים. כהן לוי ועוד 5, זה 7, והכל סגור. אומר לו הגבאי, ברוך הבא, עכשיו הגעת, נעים מאוד. זה שבת חתן אצלו. זה החתן בעצמו. זה הוא בעל ברית, הוא יש לו הזכרה. מה אתה אומר? אתה בא פה מתחיל לנהל לי את הפרויקט? אתה שואל אותי מה? הקדוש ברוך הוא אומר, עכשיו אתה בא לנהל לי את הפרויקט? עכשיו נולדת, אתה שואל אותי למה? יש עולם שלם, מערכת שלמה, אנשים חוזרים ומתגלגלים, יש פה פרוצדורה, זה לא סתם ככה. ולכן מה? גדולי עולם, לא משה רבנו, דוד המלך והבן שלו שלמה המלך וחגקוק הנביא, שואלים שאלות את הבורא יתברך, שאלות נוקבות מאוד. אני רוצה לקחת את השאלה של חבקוק הנביא, פרק א', פסוק ד'. על כן תפוג תורה ולא יצא לנצח משפט, כי רשע מכתיר את הצדיק, על כן יצא משפט מעוקל. שואל חבקוק בפרק א', פסוק י"ג, טהור עיניי מראות רע והביט אל עמל לא תוכל? למה תביט בוגדים תחריש בבלה רשע צדיק ממנו? אלה שאלות ששואל חבקוק. בתחילת פרק ב', על משמרתי אעמודה ואתייצבה על מצור, ואצפה לראות מה ידבר בי, מה ישיב על תוכחתי. יפה מאוד. אומר רש"י במקום, אג חבקוק עוגה, חוני המעגל עשה עוגה ונעמד בתוכה ואומר לא אזוז מכאן עד שאשמע מה ידבר בי על שאלתי זאת. אני רוצה תשובות, אני עומד כאן, לא זז עד שלא מקבל תשובות. למה? מה השאלה שלו? למה הוא מביט ורואה בהצלתו של רשע ומאשיב אל הבאים להתווכח לפניי? מה יש לו שאלות? נבוכדנצר הרשע מצליח ועושה צרות לעם ישראל. מה אני עונה להם? על השאלה הזאת? כך שואל חבקוק. טוב, באים חז"ל נמצא במדרש ילקוט שמעוני, או תקס"ג, מביאים את השאלות של חבקוק שכתובים בפסוקים האלה. שאל חבקוק, ריבונו של עולם, ישנם בעולם צדיקים וישנם בעולם רשעים. איך ייתכן שאלו לעומת אלו הצדיקים במצב ירוד והרשעים עלו למעלה? זו השאלה. דוד המלך שואל את השאלה הזאת גם כן, מזמור ע"ג. איכה ידע אל ויש דעה בעליון, הנה אלה הרשעים שלווי עולם השיגו חיל, ואמרתי למה לריק זיקיתני לבבי ואחד בניקיון כפיי. ככה שואל דוד המלך, לא מבין מה הולך כאן. כי קינאתי בהוללים שלום רשעים אראה, כי אין חרצובות למותם ובריא עולם. כולם בריאים כמו שברים. אני שואל שאלה. אומר המדרש, מה שאל חבקוק? ראה חנניה, מישאל ועזריה נכנסים לתוך כבשן האש ויוצאים חיים. נמלטים משם. קידשו שם שמיים? כן. אמר להם מה? השתחוו לצלם. הם לא רצו. מה הוא עשה איתם? זרק אותם לתוך האש. יפה מאוד. רבי חנינא בן תרדיון, גמרא, עבודה זרה, לומדים דף היומי, מחר מחרתיים יגיעו לשם. מה עשה רבי חנינא בן תרדיון? מה עשה? הקיל קהילות ברבים. חזרו הרומאים מהלוויה של רבי יוסי בן קיסמא, ראו אותו מקיל קהילות ברבים, לקחו אותו, הקיפו אותו בספר תורה, שמו ערימות של עצים, כך אומרת הגמרא, שמו ערימות של עצים, שמו חבילות של זמורות, הציתו בהם את האש, הביאו ספוגים של צמר, שמו זה על הלב שלו, כדי שישרף הרבה זמן, שלא יגיע לו האש ללב, החזיק מעמד. יפה מאוד. שואלת, אני לא מבין, הוא קידש שם שמיים, הקיל קהילות ברבים. למה חנניה מישאל ועזריה מתו וחנינא בן תרדיון לא מת? סליחה, רבי חנניה ומישאל ועזריה יצאו חיים וחנינא בן תרדיון מת. למה? תסביר לי למה. למה אלו ניצולים ואלה מתים? תסביר, הוא שואל, לא מבין מה הולך כאן. תסביר לי מה הסיפור.
שאלה מספר 1. שאלה מספר 2 או שלו. נבוכדנצר, ערל וטמא, ודניאל קדוש וטהור. נבוכדנצר ממליך לצדקיה, ומלביש את דניאל ארגמנה. הוא ממליך את צדקיה המלך, בסוף הוא הוציא לו את העיניים, כמו שמופיע, הוא עיוור אותו, אבל הוא מינה אותו על ארץ ישראל. מינה אותו. ייתכן דבר כזה שנבוכדנצר הרשע, הוא ממנה את המלך בארץ ישראל, צדקיה? הוא זה שממנה, שם לדניאל ארגמנה, מלביש אותו בבגדי משי. אחשוורוש טמא וערל, ומרדכי קדוש וטהור. והערל והטמא מלביש את מרדכי. שנאמר, ומרדכי יצא מלפני המלך בלבוש מלכות. יפה מאוד. פרעה ערל וטמא, ויוסף הצדיק קדוש וטהור. פרעה ממליך את יוסף, מלביש אותו בגדי 6, ולוקח אותו על מרכבת המשנה לטיול ברחבי מצרים. רשע מכתיר את הצדיק? שאלה נוספת. ריבונו של עולם, אברהם אוהב אותך? אברהם אוהבי. מתי נתת לו ילד? מתי? בגיל 100. מתי שרה קיבלה ילדים? בגיל 90. שואל חבקוק, אחאב המלך עובד עבודה זרה, הוליד 70 בנים. אשתו איזבל בת כומרים, 70 בנים, ולכל בן הוא נתן דירת קיץ ודירת חורף, לא במחיר למשתכן. שמעת? אברהם אבינו בן אחד בגיל 100, 70 ילדים. לא מבין מה הולך כאן. נגלה אליו הקדוש ברוך הוא ואמר לו, סליחה, אתה קורא תגר על ההנהגות שלי? בוא נלמד ביחד פסוק בפרשת האזינו. הצור תמים פועלו, כי כל דרכיו משפט, אל אמונה בן עוול, צדיק וישר הוא. יש לך שאלות? מיד נבהל חבקוק. באותה שעה אמר, בשגגה אמרתי, סליחה, לא התכוונתי, בשוגג. וזהו שנאמר תפילה לחבקוק הנביא על שגיונות. סליחה, ריבונו של עולם, סליחה, טעיתי. עד כאן הדברים. רבותיי, הוא שואל, שלמה המלך בקהלת שואל, יש אבל אשר נעשה על הארץ, אשר יש צדיקים אשר מגיע עליהם כמעשה הרשעים, ויש רשעים שמגיע עליהם כמעשה הצדיקים. יש לו שאלות, מה הולך כאן בעולם הזה? רבותיי, שאלה, אלישע בן אבויה, התנא האלוקי הרבה של רב מאיר, מארבעה שעלו לפרדס. שואלת הגמרא, מה קרה לו? איך הוא ירד לה מהדרך? מה קרה לו? אומרת הגמרא, יום אחד מה הוא ראה? הוא ראה שאבא אחד שולח את הבן שלו להביא גוזלות מהעץ. נכון? אמר לו, לך תעלה, תביא סולם, תעלה, תביא לי גוזלות. מה הוא עשה? מצווה של שילוח הקן, שלח את האמא, לקח את הגוזלים. ובחזרתו, כשהוא ירד, נפל מהסולם ונהרג. ואתה כתבת מה? יארכת ימים. איך זה מסתדר? יש אומרים, לא, הוא ירד מהדרך, כי הוא ראה שרבי חוצפית המתורגמן, הורידו לו, חתכו לו את הלשון הרומאים. אלה שהרגו את רב חנינא בן תרדיון, הורידו לרבי חוצפית המתורגמן את הלשון שלו. וראה שבא חזיר ואכל את הלשון של רבי חוצפית המתורגמן. אי הלושון, הממהרס לא ירוש באמרי שפר. הלשון הזאת של המתורגמן הזה, חזיר לוקח, ירד מן הדרך. רבותיי, מה הולך כאן? שאלות ששואלים. אומר הרב דבר נפלא ביותר. השאלות האלה נשאלים לאורך הדורות, לא רק הם שואלים. מלאכי מעלה, כשראו בגמרא במסכת ברוכה, אומרת הגמרא, שראו שרבי עקיבא סורקים את בשרו במסרקות של ברזל, מה צעקו מלאכי מעלה? זו תורה וזו שכרה. ככה שואלים המלאכים. כאשר רואים שאבא, אמא נמתה ביחד עם ילד, אמא נהרגת ביחד עם ילד, מה שואלים? למשל, מה כתבת בתורה? שלח תשלח את האם ואת הבנים תיקחה. אומרת התורה, אותו ואת בנו לא תשחטו ביום אחד. אתה רואה בן אדם, הרגו אותו, הדם שלו נשפך שם, שפוך. שואלים את הקדוש ברוך הוא שאלה, אתה ציווית, אדם שצאת חיה עוף, ומה עושים איתו? שוחטים אותו, ומה עושים? מכסים את הדם שלו באפר ומברכים ברכה. וכאן הדם של עם ישראל נשפך כמים ואין קובר. מה זה ההנהגות שלך?
אומר הספר באר יוסף, לכן הקדוש ברוך הוא נתן כמה מצוות שהסמל שלהם הם חוק כמו פרה אדומה. אומרת הגמרא, אמר רבי יוחנן בן זכאי לתלמידים שלו, פרה אדומה זה חוקה חקקתי, גזירה גזרתי. מה זה חוקה חקקתי, גזירה גזרתי? כדי לתת כוח לבני אדם לעמוד בגזירות של הקדוש ברוך הוא. יש דבר שאתה לא מבין מה הקדוש ברוך הוא עושה כאן, אתה לא מבין את ההנהגה שלו, אתה לא מבין פרה אדומה. מזה שאתה לא מבין פרה אדומה, חוקה חקקתי, תבין שגם לא תבין גזירה גזרתי. זה נותן לבן אדם את היכולת להתמודד. אם ככה נוכל להבין דבר נפלא. אומר הספר באר יוסף, תשובה יפה מאוד. רבי עקיבא, כשמשה רבינו עלה למרום, ראה את הקדוש ברוך הוא כשהוא קושר כתרים לאותיות. שאל אותו, למה אתה עושה את זה? אמר לו, עתיד לעמוד אדם אחד בעולמי, ועקיבא בן יוסף שמו, ועתיד לדרוש על כל קוץ וקוץ, וכל כת וכת, תילי תילים של הלכות. אמר, תראה לי אותו. אמר לו, חזור לאחוריך. חזר לאחוריו, ראה אותו מוסר שיעור, משה רבינו לא מבין כלום. מוסר דרשה על כל הקוצים והתגים שיש בתורה. משה רבינו לא מבין מילה אחת, מה מדברים בכלל? פתאום תלמיד אחד שואל את רבי עקיבא, זה מאין לך? אמר לו, הלכה למשה מסיני. יפה מאוד. כאן נרגע משה רבינו. שואל אבר יוסף, מה הוא נרגע? הבין משה רבינו שגם מה שרבי עקיבא אומר, יש דברים שהוא יודע יותר ממשה רבינו, כמו שאומר המדרש, דברים שלא נתגלו למשה רבינו נתגלו לרבי עקיבא וחבריו. כך נאמר בפרשה, כך אומר המדרש בפרשת השבוע. יוצא שרבי עקיבא לכאורה ידע יותר ממשה, ועם כל זה יש דברים שגם רבי עקיבא אומר, הלכה משה מסיני. זה הקדוש ברוך הוא אמר, ככה זה, אין הסבר, ככה הקדוש ברוך הוא אמר. בזה נחה דעתו של משה רבינו. אם ככה אומר הרב, יש גם תשובה למשה רבינו. מה הוא שאל? אדם כזה הראת לי אותו, תראה לי את שכרו. מה הוא ראה? ששוקלים את בשרו במקולין, מוכרים את הבשר שלו במקולת ושוקלים אותו על משקל. אמר, ככה זה תורה וזו שכרה. אמר לו, שתוק. ככה לה במחשבה לפני. למה שתוק? כי משה, אתה לא הבנת הלכה למשה מסיני, אין הסבר, אל תתערב למה שאני עושה. ההנהגה שלי אין לה התערבות. תקבל מה שאני אומר לך, גם עדותיו וחוק נתן עמו. גם דברים שיש לזה הסבר, אני רוצה שיקיימו אותו כחוק. אם ככה, בסייעתא דשמיא, נוכל ללכת לדבר נפלא ביותר. אחרי שראינו שהקבלה של החוק זה רצונו של הבורא יתברך, אומר הקדוש ברוך הוא, אני לא רוצה שאהרון הכהן יעשה את הפרה אדומה. למה? למה צריך פרה אדומה? אמרנו שפרה אדומה זה המענה לשאלות שיש לבן אדם. למה? למה אתה עושה את זה, ריבונו של עולם? יש לו שאלות. מה תענה לו? פרה אדומה, חוקה חקקתי. אם אתה לא מפרה אדומה, גזירה גזרתי. מי עבר פרה אדומה בראש חודש ניסן? לא בבית ניסן. אתה יודע מי עבר? אהרון הכהן. מתו לו 2 ילדים. הוא לא שואל למה. הוא לא שואל למה. מקבל, ולא רק מקבל, וידום אהרון. וידום אהרון. מה זה וידום אהרון? שום דבר, בשמחה. מאיפה אני יודע שבשמחה? כי הקדוש ברוך הוא נתגלה אליו ונתן לו פרשת שתויה יין. הקדוש ברוך הוא לא נגלה למישהו שהוא לא בשמחה. אז הוא בשמחה. יפה מאוד. איך אתה בשמחה, מן? אהרון, רצונו של הבורא יתברך, הכל טוב. הוא לא צריך פרה אדומה. למה? הוא כבר אתמול עבר פרה אדומה. מה המטרה של פרה אדומה? חוקה חקקתי, בשביל מה? בשביל גזירה גזרתי. הוא עבר את זה, אז הוא לא צריך את זה. תן את זה לעזר, הוא צריך את זה. רבותיי, בפרשת השבוע אהרון הכהן נפטר. אהרון הכהן נפטר, נכון? וימת אהרון, מתי הוא נפטר? בראש חודש אב. כך אומרת התורה, פרשת מסי, באחד לחודש החמישי. לא ניכנס עכשיו, זה שיעור בפני עצמו, שיעור מרתק. הוויכוח בין הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, מי יגיד לאהרון שהוא מת? ויכוח שלם. אומרים חז"ל, אני מקריא לכם, היה משה מתבייש לומר לאהרון, הגיע הזמנך להיפטר מן העולם. אמר לו, אהרון אחי, רצונך לדע מה כתוב אצל אברהם? אמר לו, אין. ואתה תבוא אל אבותיך בשלום, תיקבר בשיבה טובה. אומר לו, זה פסוק יפה דווקא. אומר לו אהרון הכהן. הוא לא הבין שהוא מדבר אליו. הוא אמר סיפור על אברהם אבינו. אמר פסוק מאוד יפה. נו, הוא ראה שהוא לא קולט. שואל אותו, אהרון אחי, אם הקדוש ברוך הוא יגיד לך, בגיל 100 אתה מת, מה תגיד? הוא אומר, נעמד עליי הצדיק.
אם הקדוש ברוך הוא דיין, אמר, הוא נעמד עליי. ואם יאמר לך היום, אמר, נעמד על הדיין, נעמד הוא עליי. אמר לו, אם ככה, קיבלת, בוא. אמרת שאתה מקבל, בוא. הלכו ביחד להר. שכן אמר לי הקדוש ברוך הוא, שמה? שאתה הולך למות. היה אהרון הולך אחר משה כסה לטבח יובל. לשון שחז"ל, הוא הולך למות אחרי משה רבינו. אמר הקדוש ברוך הוא למלאכי השרת, הייתם תמאים על יצחק אבינו? הייתם תמאים על יצחק אבינו? עקדה, איך הוא הולך ככה פושט את צווארו? עלה למזבח ולא סירב? בואו וראו את הגדול הולך אחר הקטן לקבל מיטה. אהרון הולך אחרי מה? הכל בסדר גמור. לא מבקש ריבונו של עולם למה. למשל תן לי עוד יום אני אגיד שלום לאשתי ולילדים. לא, שתגיד שלום, אשמנו בגדנו, שיר השירים, על חטא שחטאנו, שום דבר. למות, בבקשה, הכל טוב. הכל טוב, בסדר גמור. מה זה? מה זה? זה אהרון הכהן. הוא לא צריך פרה אדומה. גזרה גזרתי, הכל טוב, מה שאתה רוצה. בנים, בנים, אני, הכל טוב. כותב התפארת שלמה מרדומסק, לכן נכתבה התאריך שלו היחידי בכל התנ"ך. אין לנו תאריכים של פטירה, רק הוא, ראש חודש אב. למה? לציין לנצח אדם שקיבל את הגזרה למות בשמחה. זה התאריך, תרשום אותו לפניך. רבותיי, הקדוש ברוך הוא רוצה שנקבל את הכל בשמחה. לא נשאל שאלות. מי הראשון שיכל לשאול שאלות? אתם יודעים מי? אברהם אבינו. מה? אמש אמרת לי כי ביצחק יקרא לך זרע, עכשיו אתה אומר לי עלהו לעולה? מה עשה הקדוש ברוך הוא? לקח את העיל, ומה עשו? הקריבו אותו תחת יצחק בנו. מה אמר הקדוש ברוך הוא? לקחת את האפר הזה ולשים אותו לפני הקדוש ברוך הוא. מה זה אפר? מה זה האפר הזה? אתה יודע מה זה האפר הזה? ללמד אותך שלא תשאל שאלות. האפר הזה של עקדת יצחק צבור לפני הקדוש ברוך הוא ומקנה לנו זכויות עד עצם היום הזה. אומר הספר דברי השירה, לכן קוראים לזה אפר פורו. למה אפר פורו? לא מי פורו. למה? האפר הזה לא לשאול שאלות על הקדוש ברוך הוא. אפר פרה, כדי שלא נשאל על הקדוש ברוך הוא. גזרה גזרתי, תקבל את זה, כמו שזה. זה היסוד הגדול. ולכן אומר רבי יוחנן בן זכאי לתלמידים שלו, אתה יודע למה יש חוקה חקקתי? בגלל גזרה גזרתי. אהרון הכהן לא צריך להקריב. אלעזר צריך את זה. הוא צריך להתחזק בנושא הזה, לקבל גזירת שמיים באהבה. אהרון לא צריך את זה. הוא פטור מהעניין. לא בגלל שהוא נענש, אלא לגדלותו. הוא לא צריך חוקה חקקתי גזירה גזרתי, כי הוא מקבל דין שמיים באהבה. אלה הדברים שיש לנו כאן בסייעתא דשמיא. עם אלה הדברים, אני רק רוצה לקחת עוד נקודה אחת, לא נקרא אותה כבר מאוחר, רק נקודה. הגאון רב שמשון רפאל הירש, בפרשת השבוע שלנו, מדבר על נחש הנחושת. עם ישראל דיבר כנגד הקדוש ברוך הוא ואמר שקצנו בלחם הקלוקל, והקדוש ברוך הוא שלח להם את הנחשים השרפים. מיד אמר הקדוש ברוך הוא למשה, עשה לך שרף ושים אותו הנס, והיה כל הנשוך וראה אותו וחי. כותב הרש"ר הירש, נישוך הנחשים היה לו רק מטרה אחת, להראות לעם את הסכנות האורבות לו במדבר על כל צעד ושעל. עם ישראל היה מוקף בענני כבוד. ענן הולך לפניהם, מיישר את הדרך, הכל בסדר. מזגן כל הזמן, נכון, טמפרטורה, קנה כבוד, במדבר 45 מעלות, מוקפים במזגן בלי לדחוף 10 שקל כל רבע שעה, זה עבד כל הזמן, המזגן עבד כמו שצריך, נסעו במדבר, נכון, לא, הכל בסדר גמור. מישהו ידע שבחוץ יש נחשים ועקרבים? אומר הפסוק בספר דברים, המדבר הזה מה יש בו? נחש, שרף ועקרב. יפה מאוד. ומה עשה הקדוש ברוך הוא? הראה להם את הסכנות האורבות לו מהמדבר על כל צעד ושעל, ורק כוח הנס של השם הרחיק אותם מעליו. לא באו נחשים, והרחיק אותם עד כדי כך שלא נחשו ולא שיערו את קיומן. ועתה כל הנשוך יקבע בליבו את דמות הנחש, למען נזכור אותו גם לאחר מכן, כאשר חסד השם ירחיק את הנחשים. כן ירגיש תמיד בקיומן של הסכנות שההגנה השם מעבירה אותם על פניהם בכל יום ובכל שעה. הוא ממשיך הלאה לדבר. הוא אומר, אנשים חיים בשגרה ולא שמים לב כמה ניסים עושה לנו הקדוש ברוך הוא. רבותיי, אומר הרש"ר הירש, קח לך נחש ושים אותו על נס.
לפני שבועיים הראה לך הקדוש ברוך הוא את הנחש, קוראים לו חמינאי. ראית את הנחש הזה? ראית? נכנס לתוך נקיקי הסלעים. רק עשו קצת רעש, נכנס לתוך נקיקי הסלעים. השבוע מישהו התקשר אליי, אומר, הרגשתי בימי המלחמה כמו קורח ועדתו. כל הזמן נכנסתי לאדמה. הוא אומר, כל הזמן הרגשתי ככה, בתוך האדמה. ברח אחת זה הנחש הזה. הוא אומר, תראה הנחש הזה, מה היה התוכניות שלו? מ-30 טילים שפגעו פה. תראה מה היה לו, 2,000 טילים כאלה יש לו במחסנים שלו. כל זה יש לו במחסנים שלו עם משגרים. כמה הקדוש ברוך הוא שמר עליך מהניסים האלה. כמה הוא שמר עליך מהטילים האלה. קח לך שרף, קח לך נחש ושים אותו הנס. תראה כמה הקדוש ברוך הוא שומר עליך יומם ולילה. ואם כך תרגיש כל הזמן כמה הקדוש ברוך הוא מגן עליך, תהיה כל הזמן בבחינת תודעה לקדוש ברוך הוא על כל דבר ודבר. גם על הנשימות שלך, על חיינו המסורים בידיך, והנשמותינו הפקודות לך, ונרבה בתודה רבה לקדוש ברוך הוא עד שנתקה לגאולה השלמה במהרה בימינו.